כאן בר מצווה, הגיע מרחוק, אנחנו רוצים לכבד אותו ולקרוא את ההלכה. קרא בקול. מניחים את התפילין לפני התפילה כדי שיהיו עליו בשעת קריאת שמע של קורבנות. ומניחים אותם אחרי התפילה בתלית, ואפילו אם בא להוציא את התלית ופגע בתפילין תחילה, ילבש את התלית קודם. ואם לא היה לו תלית, יניח רק תפילין, וכשיהיה לו תלית, יסיר את התפילין או יזיזה ממקומם, ילבש התלית ויחזיר התפילין למקומם בלי ברכה. מה שלמדנו פה עכשיו, שאדם צריך שגם יהיו עליו התפילין בזמן שהוא קורא קריאת שמע. למה? כי בקריאת שמע אנחנו קוראים, והיה לאות על ידיך שותפות בין עיניך. אז אנחנו גם לא רק קוראים בדיבור, אלא גם הלכה למעשה. וגם יש פה הלכה שהתלית היא קודמת לתפילין. למה? מה הטעם בזה? אז בפשט זה הסדר. קודם כל אדם לובש תלית שהוא צעיר, שהוא נהיה יותר גדול, אז הוא לובש תפילין, נכון? אבל יש לזה גם עוד טעם. הטעם של התלית זה שכאילו הקדוש ברוך הוא עוטף אותנו. נכון? כמו שכתוב שהקדוש ברוך הוא לוקח אותנו כאשר יישא האומן את היונק. איך לוקח האומן את היונק? הוא מחבק אותו, נכון? זה השלב הראשון. השלב השני זה נתן לנו כוח. ואחר כך, הילד יותר גודל, מקבל כוח. כתוב על תפילין שזה נתינת כוח לעם ישראל. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אז גם אנחנו מברכים אותך, גם שתרגיש את החיבוק של הקדוש ברוך הוא שאוהב אותך, וגם שנותן לך כוח, חזק ואמץ. אמן.